ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים למרכז מורשת בגין, לחוג פרשת השבוע. אני שמח לארח הערב שוב, אמנם קצת מהול בעצב כלשהו, בפעם האחרונה, השנה, את הרב חיים נבון. אנחנו הגענו מפרשת ויחי, סוף חומש בראשית, וכאמור, אנחנו מחליפים את המרצה בכל חומש, והחל מהשבוע הבא תהיה כאן הרבנית אסתי רוזנברג, למי שמכיר, למי שלא, נשמח אם הוא יכיר בשבוע הבא. אז בהזדמנות זו אני באמת רוצה להודות לכם שהייתם במהלך חומש, וכמובן לרב חיים נבון, ידידי משכבר, ששנים על גבי שנים מפליא פה בהרצאותיו על פרשת השבוע. גילוי נאות, בזכותך אפילו זכיתי לתת כמה דרשות בערב שישי. לפני שנגיע ליום חמישי הבא, אני רק מציין שביום שני הקרוב אנחנו נקיים את המפגש השלישי, ההרצאה השלישית במסגרת הסדרה בכוח הזכות. ההרצאה תהיה דיר יסין, יגיע פרופסור אליעזר טאובר מאוניברסיטת בר אילן, למי שמכיר, מחבר הספר דיר יסין, סוף המיתוס, הכניסה חופשית, כאמור יום שני בשעה 8, גם כאן וגם בזום. יום שלישי, ערב זמר עברי עם צליל בירן, תחת הכותרת הלילה הארוך ביותר. למי שמעוניין לרכוש כרטיסים, ניתן לעשות זאת באתר, ואני מציע לכם לעשות זאת בזמן הקרוב, כי נותרו ממש כרטיסים בודדים. וכאמור, ביום חמישי הבא אנחנו מתחילים בעזרת השם עם ספר שמות, עם הרבנית אסתי רוזנברג, אותו יום, אותה השעה, רק החומש משתנה והמרצה משתנה עם מרצה. אז בהזדמנות זו שוב, אני אודה לרב חיים נבון, בטוחני שאנחנו ניפגש גם בשבוע הבא. אז תודה רבה לך. תודה רבה, תודה רבה. אריאל הוא הלב הנשמה של מרכז בגי, וטוב תמיד לפגוש אותך פה. אחת המסגרות שאני הכי אוהב ללמד כאן, לא מתאפק, סליחה, אני מסתכל מה המתנה, ספר! המורדים, ספר נהדר, תודה רבה. וואו, עם הקדשה, תודה רבה. וואו. בסדר גמור, בסדר, נותנים, עוד יש לנו עוד פרשה, בוא נתמודד איתה. בסדר גמור, אז אני רוצה לרגל סיום פרשת בראשית, לספר בראשית, אכן, להתמקד בברכתו של יעקב לשמעון ולוי, ולראות מה אנחנו יכולים ללמוד ממנה על הגתו של עם ישראל. אבל כשאני רוצה להתמקד בשמעון ובלוי, אנחנו נתחיל את עיוננו קודם, בפרשת וישלח, במעשה שכם. אנחנו שומעים לראשונה על שמעון ולוי שוב שפועלים יחדיו. ואני רוצה שתשימו לב כשאני קורא את הפסוקים האלה, תנסו להבין איך התורה שופטת את מעשיהם של שמעון ולוי. והיא ביום השלישי, בהיותם כואבים, אחרי שאנשי שכם נימולו, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי אחי דינה איש חרבו, ויבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. בני יעקב באו על החללים ויבוזו העיר אשר תימאו אחותם, את צונם ואת בקרם ואת חמוריהם, ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו ויבוזו ואת כל אשר בבית. ויום יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי להבאישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עליי ויקוני, ונשמדתי, אני וביתי. ויאמרו, החזונה יעשה את אחותינו. עכשיו, יש כאן סיפור מעניין, ואתה גומר לקרוא אותו, ולא ברור לך מה התורה חושבת על זה. אם התורה אומרת שזה מעשה רע או מעשה טוב. עכשיו, יש לי עמדה, ואני אנסה להוכיח אותה. אבל העובדה היא שכל שנה בפרשת וישלח יש בעלוני פרשת שבוע מאמרים לכאן ולכאן. שמעון ולוי טעו, שמעון ולוי צדקו. עצם העובדה שיכולים אנשים לטעון לכאן ולכאן,
זה אומר שזה לא לגמרי ברור. אני חושב מצד אחד התורה אומרת על בני יעקב שהם ויבוזו, כן, שבו ויבוזו, לעומת קבוצה אחרת של יהודים שנאמר עליהם בביזה לא שלחו את ידם. מי לא שלחו את ידם? מרדכי ואסתר בשושן הבירה, נכון? מגילת אסתר, אנחנו קוראים את זה כל שנה. הם כן שלחו את ידם בביזה, אבל בסופו של דבר, יעקב מעלה כלפי שמעון ולוי טיעון שאין איך להגדיר אותו אלא טיעון ביטחוני. כן? ונאספו עליי והיכוני ונשמדתי אני וביתי, ובני יעקב עונים לו בטיעון ערכי, אך זונה יעשה את אחותינו. ואם אתה שופט את הדיאלוג כאן, הרי התורה לא אומרת מי צודק, אבל היא כן נותנת להם את זכות המילה האחרונה. ולא עוד, אלא שהחשש הביטחוני של יעקב מתגלה כמוגזם. שהרי בסופו של דבר כתוב, וישאו ויחיתת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב, לא קרה כלום, סתם חששת. ועצם העובדה, אני חושב שהתורה משאירה את זה פתוח, ואפילו מאפשרת לך לחשוב אולי שמעון ולוי צדקו, היא אות למדיניות חינוכית בוגרת וייחודית של התורה, שלא מאכילה אותך במסרים בכפית. לנו כמחנכים קשה מאוד להתאפק. אנחנו אומרים איזה דילמה, איזה סיפור, ישר מלעיתים את חניכנו ואת תלמידינו בלקח, מה המסר, ככה או ככה. והתורה לא מלעיתה. אתה קורא סיפור ולא ברור לך מה, מי נגד מי, מי צודק, מי, כן? יעקב, כשהוא גנב את הברכות מאביו יצחק, צדק או לא צדק? התורה לא אומרת, התורה רומזת. אז המילה האחרונה כאן היא של שמעון ולוי, אבל רק אם אתה עוצר בפרשת וישלח. כי כשאתה מגיע לפרשת ויחי, אתה רואה שהמילה האחרונה באמת היא של יעקב. שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם, זה מכונה ברכת יעקב לבנה, אבל לפחות אצלם זה לא מי יודע כמה ברכה. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם עיקרו שור. ארור אפם כי אז ועברתם כי קשה אתה, אכלכם ביעקב ואפיצם בישראל. אז כאן כבר יש ביקורת מוסרית של יעקב, וזה משהו אחר לגמרי. עכשיו, כאן אנחנו נשאל את עצמנו, האם הכללה או העונש הזה של יעקב התגשמו? כי יעקב אמר לשמעון וללוי, אכלכם ביעקב ואפיצם בישראל. האם זה יתקיים? אז רש"י אומר, זה במקור השלישי בדף המקורות לפניכם, אין לך עניים וסופרים ומלמדי תינוקות אלא משמעון. כבר אז זה המקצועות בעייתיים. כדי שיהיו נפוצים, ושבטו של לוי עשאו מחזר על הגרנות לתרומות ולמעשרות, נתן לו תפוצתו דרך כבוד. כלומר, שבט שמעון נדדו ממקום למקום כי הם היו עניים, ושבט לוי נדדו ממקום למקום כי הם היו כהנים. אתה אומר עצמך, רגע, רגע, משהו פה לא הגון. כלומר, שבט שמעון הם נפוצים ומחולקים כי הם הבזויים שבשבטים. שבט לוי הם הנכבדים שבשבטים. איך זה מסתדר? אם אנחנו מסתכלים על התנ"ך לאורך ההיסטוריה, אנחנו רואים ששבט שמעון באמת היה הבזוי שבשבטים. נחלתם ניתנה להם בדרום, ושבטי המדבר מהר מאוד גרשו אותם מנחלתם. והם נדדו ונפוצו, ולא הייתה להם נחלה לשבט שמעון. שבט שמעון, כשנכנסים לארץ, השבט הכי קטן. שבט שמעון הוא השבט היחיד שלכל אורך התנ"ך לא היה ממנו, לא שופט, לא מלך, לא נביא. זה שבט שמעון. הכללה התגשמה בו לגמרי. אבל שבט לוי, פורמלית רש"י צודק. לא הייתה להם נחלה, אכלכם ביעקב ואפיצם בישראל. אבל לא הייתה להם נחלה כי הם היו מכובדים יותר מזה. השם הוא נחלתם. איך זה הגון? כלומר, לא סביר ההבחנה הזאת. אז אני רוצה שנצא למסע קצר
בתנך בעקבות שמעון ולוי כדי להראות מה יכול להיות פשר ההבדל או ההבחנה ביניהם. אריאל, תוכל לבקש מאחד מאנשיך הטובים שיביא לי כוס מים? אני יודע לכם. תודה, תודה. תראו, באיזה נקודת זמן נבחרו בני לוי לעבוד את השם? הכהנים כנראה נבחרו כבר במצרים, סמוך לזה, אבל כל הלוויים, מלבד אהרון ובניו, נבחרו לעבודת המקדש בעקבות חטא העגל. למה בחטא העגל, מה קורה שם, שבגללו או בזכותו נבחרים בני לוי? אז תראו במקור החמישי. משה יורד מההר, ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, וייחר אף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק. ויזר על פני המים, וישק את בני ישראל. ויאמר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה? ויאמר אהרון, אל ייחר אף אדוני, אתה ידעת את העם, כי ורהו. ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ויום, ואומר להם, למי זהב, התפרקו ויתנו לי, והשליחהו באש ויצא העגל הזה. ויר משה את העם כפרועו, כפרעו אהרון לשמצה בקמיהם. ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר, מי להשם אליי? אנחנו איכשהו מייחסים את הפתגם הזה למתתיהו, שאמר משהו קצת שונה, אבל משה אמר אותו. ויאספו אליו כל בני לוי. ויאמר להם, כה אמר השם אלוקי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחי ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש. ויאמר משה, מילאו ידכם היום להשם, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. אז משה אומר מי להשם אליי ומי בא אליו כל בני לוי והם הורגים איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ובזכות זה הם נבחרים לעבודת המשכן. איך אני יודע שבזכות זה נאמר להם מילאו ידכם היום להשם. מילאו ידיים בתנך זה לשון קבלת משרה ותפקיד. רש"י אפילו אומר שבזמנו היה מנהג שאדם שמתמנה לתפקיד אצולה או תפקיד של שררה מלכותית, זורקים לו כפפה, והוא לובש את הכפפה וממלא את ידיו. זה הטקס. אז מילאו ידכם היום להשם, אומר להם משה, היום התמניתם להשם. והאמת שיש לזה ראיה עוד יותר ברורה בפרשת וזאת הברכה. כאשר משה רבנו מברך את בני ישראל לפני מותו, וללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידיך, מי מקבל את האורים והתומים, אשר ניסיתו במסע תריבהו על מי מריבה. האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצור. בזכות מה בני לוי יעבדו במקדש, בזכות האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, בחטא העגל כשהם עברו במחנה והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ובזכות זה יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. או, תודה רבה לך. ברוך אתה, אדוני אלינו, יכולים שהכל יהיה בברור. ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך. ברך השם חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים כמיו ומסנאיו מין יקומון. ובזכות זה יהיו מורי העם ומנהיגיו הרוחניים. ועכשיו אני רוצה לומר משהו על מה נתגלה בחטא העגל ובתגובתם של בני לוי. כאשר שמעון ולוי הרגו את אנשי שכם, זה היה מעשה שיעקב שופט אותו כשלילי. כן, באפם הרגו איש, ארור אפם כי אז. אני חושב שזה תוכחה מוסרית ברורה, והרמב"ן גם אומר את זה, ואחרים. אבל המעשה הזה יכול לנבוע משני מקומות נפשיים שונים לגמרי. הוא יכול לנבוע מתוקפנות, והוא יכול לנבוע מקנאות. בכל מקרה זה מעשה רע, אבל המוטיבציות הללו שונות בתכלית. מה זה תוקפנות? אנחנו יודעים. מזג חם. מה זה קנאות?
קשה להגדיר, נכון? קנאות. אבל אני אנסה להגדיר את זה כאן. בחיים יש לנו שני סוגים של דילמות ערכיות. יש דילמה מסוג אחד שהיא קלה במישור התיאורטי וקשה במישור המעשי. וזה כאשר מצד אחד יש ערך ומהצד השני אינטרס. ואז תיאורטית זה קל מאוד. אתה יודע שצריך לבחור בערך ולזנוח את האינטרס. במציאות זה לא קל. אבל אתה פחות יודע מה מצפים ממך. השעון המעורר מצלצל בבוקר, ואתה יודע שאתה צריך לקום, אבל לא מתחשק לך לקום. מאוד ברור מה על סדר היום. אני זוכר שפעם השתתפתי בקורס במכללת הרצוג, שנקרא ארץ מקרא, עם סיורים בעקבות התנך, קורס נהדר, והיה בו תמיד, בכל מפגש שאתה יכול לבחור בין כמה סיורים, תמיד אחד מהם היה מין סיור מאוד יומרני כזה. יוצאים בשתיים בלילה עם הרב מדן לסיור בתל חושניה ברמת הגולן. כאילו, תמיד לסיור הזה נרשמו 60 איש, הגיעו 30. כאילו, אתה יכול לראות את זה בעיני רוחך, את השעון מעורר מצלצל בכזה בשתיים לפנות בוקר, ופתאום שיקול הדעת משתנה לגמרי, אם לקום או להישאר לישון. אבל כשהשעון מעורר מצלצל, אתה יודע מה מצפים ממך לעשות. אבל יש דילמות מסוג אחר, שהם לא בין ערך לאינטרס, אלא בין ערך לערך. ואלה כבר דילמות אחרות לגמרי. כן, אני בא לפה כל כך חגיגי, גם בשביל להיפרד מכם באירוע פרידה ללימוד ספר בראשית, אבל גם כי אני ממהר מפה לחתונה. יש לך שיעור ויש לך חתונה. אז אוקיי, אני אספיק בעזרת השם את שניהם, אבל זה דילמה בין ערך לערך, לא בין ערך לאינטרס. בחור ישיבה רוצה להישאר בישיבה ללמוד תורה. אמא שלו מתקשרת אליו, עושים יום הולדת 10 לאחיך הקטן. תבוא הביתה. אני לא רוצה לבוא הביתה, אני רוצה ללמוד תורה. אבל אמא שלו מבקשת. זה לא דילמה בין ערך לאינטרס, זה בין ערך לערך. אנחנו הרי אנשים מבוגרים, ואנחנו יודעים שהחיים מלאים בדילמות כאלה. המשאבים מוגבלים, משאבי הזמן ומשאבים אחרים, והרבה דברים טובים צריך לעשות, והם לא תמיד מסתדרים ביחד. דילמה בין ערך לערך. וכאן אני רוצה לנסות להגדיר מהו קנאי. קנאי הוא אדם שבדילמה בין שני ערכים, לא מחפש פשרה ביניהם, אלא לוקח ערך אחד והולך איתו עד הסוף, ראש בקיר. ובמובן הזה, קנאי יכול להיות לשני הכיוונים. הבחור ישיבה שיגיד, אני לא יוצא מהישיבה עכשיו חודש ולא אכפת לי מה, לא אכפת לי אם זה יום הולדת 120 של סבתא אני לא בא, קנאי מצוג אחד. אבל גם הבחור ישיבה שיגיד, אני לכל אירוע יוצא מהישיבה כמחייתי, המשפחה היא מעל הכל, גם הוא קנאי לצד השני. הוא בן אדם שלא מסוגל לעשות איזשהו איזון בין ערכים. עכשיו, במעשה העגל, כשמשה אומר מי להשם אליי, לא באים אליו בני שמעון, באים אליו בני לוי. ובזה אנחנו רואים ששמעון, מידתו לא הייתה קנאות, מידתו הייתה תוקפנות. אין הרבה מה לעשות איתו. אצלו החלקם ביעקב והאפיצם בישראל, צריך לעשות כפשוטו, באופן אולי הבזוי ביותר. לעומת זאת, אצל לוי, כשמשה אומר מי להשם אליי ויאספו אליו כל בני לוי, זה אומר שמבחינתם המעשה בשכם נבע מתוך קנאות אמיתית. כשלוי אמר, החזונה יעשה את אחותינו, אז כבוד האחות דינה ושלומה ורווחתה, מבחינתו הוא פשוט לא רואה בעיניים. התוצאה לא הייתה טובה, שיקול הדעת לא היה נכון. אבל בניגוד לתוקפנות שהיא תכונה שאין לה שום שימוש, לקנאות יש שימוש. לא בהנהגה המעשית, אלא בהנהגה הרוחנית. בהנהגה המעשית, קנאות כמוה כתוקפנות אינה תכונה טובה. ולכן יעקב אומר, החלקם ביעקב והאפיצם בישראל. זה לא עונש, זה תיקון. שני אלו לא יכולים להיות עם יד על ההגה, אני פוחד שיהיה להם אצבע על הכפתור האדום. הם עלולים ללחוץ. אז החלקם ביעקב והאפיצם בישראל, לא יהיה להם נחלה, לא יהיה להם כוח ריכוזים, לא יוכלו להעמיד צבא. שני אלו. אבל, בניגוד לשמעון שאין הרבה מה לעשות איתו במישור הלאומי, עם לוי יש מה לעשות. עכשיו שוב, יש מה לעשות, לא בהנהגה המעשית. הרב קוק הדגיש
שקנאות אינה מידה טובה בהנהגה המעשית. תראו את דבריו באגרותיו במקור השביעי. נזהרים אנו משחרון והפרזה, אפילו מהדברים היותר נשגבים ונעלים. הצדק הוא נר לרגלינו, ואנו קוראים במקרא קודש, אל תהי צדיק הרבה. החוכמה היא אור חיינו, ואנו אומרים, אל תתחכם יותר. אכול דבש הרבות לא טוב, זהו הכלל המקיף את כל חוג חיי עם עולם. מעולם לא נתמכר לאידאה פרטית אחת במידה זו, עד שנהיה טובעים במצולותיה, עד לבלי יכולת ליתן לנו קצב ומידה להרחבת ממשלתה. אבל ללוי, עם כל זה שבהנהגה המעשית אין מקומו, אנחנו רוצים אותו בהנהגה הרוחנית. ולמה? כי החיים הממשיים מזמנים לנו הרבה פשרות. אנחנו נאלצים להתפשר עם נסיבות החיים. ומסיבות טובות שאנחנו נאלצים לעשות את הפשרה הזו. אבל אנחנו עלולים לשכוח שהפשרה היא פשרה. אנחנו עלולים לאבד את הלהט הפנימי הערכי שאמור להנחות אותה. כן? אני אתן דוגמה. נגיד שאני חוזר מבית כנסת ביום הכיפורים, ואני רואה את השכן שלי עומד ושוטף את האוטו שלו. לא נוסע בו, אבל רוחץ את האוטו. מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות? נגיד לו, גמר חתימה טובה, מה שאומרים ביום כיפור, ממשיך הלאה. אבל הגמר חתימה טובה הזה יכול לנבוע משני מקומות. אם זה היה הרב קוק שהיה עובר שם, הוא היה בוער כולו בשני רגשות סותרים. מצד אחד, כעס גדול. זה מה שעושים ביום כיפור, שוטפים את האוטו. מצד שני, אהבה גדולה. איזה יהודי קדוש וצדיק, מגן על עם ישראל, אני יודע איזה יהודי טוב הוא, משרת במילואים ועושה מעשה חסד. ומתוך הצורך לאזן בין הכעס הגדול, האהבה הגדולה, הוא היה אומר גמר חתימה טובה. אבל אנחנו, שאין לנו את הלהט הזה לשני הצדדים, רוב הסיכויים, אתה עובר ליד שכן, שוטף את האוטו ביום כיפור, אין בך לא כעס גדול, כי לא כך אכפת לך, ולא אהבה גדולה, כי כמה אהבה, אתה אומר גמר חתימה טובה, קווץ'. בשביל זה אנחנו צריכים את הכהן הקנאי, שלא יהיה לו אבל חרב ביד. חרב ביד זה רק במקרי קיצון. אבל אנחנו כן צריכים אותו בבית המקדש. שילמד אותנו כעס גדול לשם השם. שילמד אותנו אהבה גדולה לשם השם. אנחנו כבר נאזן אותם בחיים. אבל מישהו צריך ללמד אותנו גם את הערכים האלה בטהרתם. ומי שעמד פה על ההבדל בין שמעון ולוי, היה הנציב מוולוז'ין, בפירושו הנהדר העמק דבר. הוא כותב כך, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי, אחי דינה, איש חרבו, תיבת שני מיותר. כן, למה כתוב שני בני יעקב, שמעון ולוי? הרי גם אלה מאיתנו שעשו רק שלוש יחידות במתמטיקה, לספור עד שתיים אנחנו יודעים. כן, שמעון ולוי, אחד, שתיים. ובנדב האביהו, כתיב, ויקחו בני אהרון, נדב האביהו. כלומר, שם לא סופרים אותם. הוא בא ללמדנו, דאף על גב שנתאחדו בכעס גדול להחריב עיר ומלואה, וגם התאחדו להביא עצמם לידי סכנה עצומה, מכל מקום היו שניים. היינו ששונים היו בדעת המבעיר את האש הזה. אחד בא בדעת אנושי, המקנה לכבוד בית אביו, המביא לאש כזה והוא אש זרה כידוע. ואחד בא בדעת קנאת השם בלי שום פנייה ורצון היא אש שלהבת יא. כן, זה לוי. ומכל מקום, גם מאש כזה, גם כן יש להיזהר הרבה, לכוון המקום והזמן, ובלא זה היא מקלקלת הרבה. ויעקב אבינו פרש בתוכחתו שתי הדעות שהיה בזה, ולא הסכים גם לאש המעולה כאשר יבואר בפרשת ויחי. אז מעשה שכם היה פסול, אבל הוא נבע משני מקומות, תוקפנות של שמעון שאין לה מקום, החלקם ביעקב ואפיצם בישראל בדרך ביזיון, או הקנאות של לוי שיש לה מקום בבית המקדש, אחלקם ביעקב ואפיצם בישראל דרך כבוד. כשאנחנו ממשיכים עם התנ"ך, את ההיסטוריה של עם ישראל, אנחנו נתקלים בעוד מפגש של שמעון ולוי. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב.
ותקרנה לעם לזבחי אלוהן, ויוכל העם בהשתחוו לאלוהן. ויצמד ישראל לבעל פאור, ויהי חרף השם בישראל. ויאמר השם אל משה, קח את כל ראשי העם, והוקע אותם להשם נגד השמש, וישוב חרון אף השם מישראל. ויאמר משה אל שופטי ישראל, ירגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פאור. והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל הדת בני ישראל. והם הבוכים פתח אוהל מועד. וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה ויקח רומח בידו. ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל קובתה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל. והיו המתים במגפה 24 א'. וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קינתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. זאת הפעם הראשונה שהאדם מתואר כקנאי. וכל כך לא מפתיע שהוא היה לוי. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. לכן אמור ענייני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. ושם איש ישראל המוכה, סופרייז סופרייז, אשר הוקה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. אנחנו רואים כאן את שמעון ואת לוי בשני הקצוות של החרב. כן. אותו שבט שמעון שכינה לכבוד אחותו, שחרד להתאמות של עם ישראל בעמי ניכר של בית יעקב, אנחנו מוצאים אותו מוביל את החטא עם בנות מדיין. וכאן ברור ומתחדד ההבדל בין גורלותיהם של שמעון ולוי. ההנהגה הזאת של שבט לוי אומרת שבימים כתיקונם שבט לוי נשאר בבית המקדש. כי רק בתוך המקדש נחוצה ההנהגה הרוחנית הזאת. רק בזמני חירום קיצוניים אנחנו רואים את לוי יוצא מהמקדש כמו בחטא העגל, כמו בשיטים עם פנחס, וכמו בחנוכה, במעשה החשמונאים. כן, אני במקור מספר 11, אני קורא מספר מכבים, ובימים ההם קם מתתיה, בן יוחנן, בן שמעון, כהן מבני יהויריב מירושלים, וישב במודיעין. ויבואו אנשי המלך אשר היו קופים את הכפירה אל מודיעין העיר, כדי שיעלו קורבנות. ויען מתתיה ויאמר בקול גדול, חלילה לנו לעזוב חוק ומשפטים, לא נשמע לדברי המלך לסור מעבודתנו ימין ושמאל. וכאשר סיים לדבר את הדברים האלה, ניגש איש יהודי לעיני כל להקריב על הבמה במודיעין בפקודת המלך. וירא מתתיה ויקנה ויזור כליותיו ותעלה חמתוק המשפט, וירוץ וישחטהו על הבמה, ויקנה מתתיה לתורה, כאשר עשה פנחס לזמרי בן צלו. ויקרא מתתיה בעיר בקול גדול אמור, כל המקנה לתורה ועומד בברית יצא אחריי. וינוסו הוא הבנה ולהרים, ויניחו את כל אשר להם בעיר. אז הוא לא אמר מילה השם אליי, אפשר להבין למה בדמיון העממי החליפו את כל המקנה לתורה והעומד בברית יצא אחריי, למה החליפו את זה במילה השם אליי? מילה השם אליי זה סאונד בייט הרבה יותר מוצלח, אבל גם הסיטואציה מאוד דומה, מאוד ברור שמתתיהו כשעומד שם, מבין שזו אחת מאותן עיתים נדירות, שבהם צריך את שבט לוי שיניף את החרב. אבל בזמן שהוא לא מן הזמנים האלה, מי שאוחז בהנהגה איננו שבט לוי אלא שבט יהודה. שבט יהודה יש לו מידה אחרת לגמרי. מידתו אינה הקנאות אלא המתינות. לכל תולדותיו של שבט יהודה, אנחנו רואים את מנהיגי השבט כשהם מצליחים להיחלץ ממצבים מאוד מאוד מורכבים מבחינה ערכית. אנחנו רואים את יהודה עם תמר. כן, כאשר בפרשת ויחי, פרשה שלנו, יעקב אומר ליהודה, מטרף בני עליתה, אומרים חז"ל, מטרפה של תמר עליתה ונתעלתה, מטרפו של יוסף עליתה ונתעלתה. כלומר, גם ממעשה תמר, יהודה מצליח להיחלץ
כגיבור מוסרי כאשר הוא אומר צדקה ממני. גם עם מעשה יוסף, יהודה הוא בסוף זה שאומר מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. הוא זה שבסוף ניגש ליוסף אומר אני אהיה לך עבד ושחרר את בנימין. כלומר יהודה איננו האדם שמייצג תוהר מוסרי אילאי. הוא האדם שמייצג את המאבק בבוץ של החיים. והוא מצליח לחלץ מתוך הבוץ הזה התעלות. הוא מצליח, כן, בועז עם רות, מצליח מתוך הפרשה הכל כך סבוכה הזאת, האישה הזרה שפתאום באה אליו בגורן והיא בכלל מואביה, ומשם יוצא בדוד, דוד ובת שבע, משם יוצא שלמה מלכנו. כלומר, לכל אורך תולדותיו של בית יהודה, אנחנו רואים שבט שלא מייצג את הקוטב של הקנאות האבסולוטית, הוא מייצג את היכולת להתמודד עם מצבים מאוד מורכבים מבחינה ערכית, ולחלץ מהם ברכה וצמיחה. ולכן יהודה עליו נאמר לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. הוא זה שצריך להנהיג את העם. עכשיו, הפרשנים על פרשת ויחי אומרים, אם הובטח ליהודה לא יסור שבט מיהודה, איך אתה בכל זאת מצליח להסביר את העובדה שהיה הרבה מלכים לא משבט יהודה? ועונים מה שעונים, היינו שם. אני רוצה לקרוא איתכם רק התייחסות אחת של הרמב"ן, שהוא שואל על ימי בית שני. איך היו מלכים מבית חשמונאי שאינם משבט יהודה? כותב הרמב"ן במקור מספר 12, זה היה עונש החשמונאים שמלכו בבית שני, כי היו חסידי עליון, ולמלא הם נשתקחו התורה והמצוות מישראל, ואף על פי כן נהנשו עונש גדול, כי ארבעת בני חשמונאי הזקן החסידים המולכים זה אחר זה, עם כל גבורתם, והצלחתם נפלו בידי אויביהם בחרב, כן? אחד אחרי השני מתו. והגיע העונש בסוף למה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, קולמן דאמר מבית חשמונאי כעתינה עבדהו, שנחרטו כולם באבון הזה. כל מי שאומר אני מבית חשמונאי הוא עבד, כי רק עבדיהם נשארו, כמו הורדוס, שהעבד של בית חשמונאי. עבד במובן של שר שלהם, אבל עדיין. כולם נכחדו, כל מלכי בית חשמונאי. ואף על פי שהיה בזרע שמעון עונש מן הצדוקים, בסופו של דבר אנחנו מוצאים שהם נטו בדור השלישי או הרביעי לה, אלא הצדוקים, אז אולי בגלל זה נהנשו. אבל כל זרע מתתיה החשמונאי הצדיק לא עברו, אלא בעבור זה שמלכו ולא היו מזרע יהודה ומבית דוד, והסירו השבט והמחוקק לגמרי. והיה עונשם מידה כנגד מידה, שימשיל הקדוש ברוך הוא עליהם את עבדיהם והם הכריתו. ואפשר גם כן שהיה עליהם חטא במלכותם מפני שהיו כהנים, ונצטבו, תשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח ולמבית לפרוכת ועבדתם. עבודת מתנה אתן את כהונתכם, ולא היה להם למלוך, רק לעבוד את עבודת השם. כלומר, אומר הרמב"ן, חטא מיוחד היה לבני חשמונאי, כי לכהנים יש איסור מלוכד להיות מלכים. וראיתי בירושלמי במסכת הוריות, אין מושכין מלכים כהנים. אמר רבי יהודה אנטוריה על שם לא יסור שבט מיהודה. אמר רבי חייא בר רבי אבא למען יאריך ימים על ממלכתו הוא בניו מקרב ישראל, בקרב ישראל. מכתיב בתרי מה נאמר אחרי זה, לא יהיה לכהנים הלוויים. הנה שנו בכאן שאין מושכין מלכים מן הכהנים בני אהרון. כלומר לדעת הרמב"ן יש איסור מיוחד על כהנים להיות מלכים, ואפשר להבין למה. כי נדרשות תכונות אופי שונות לגמרי. אם הכהן הוא גם המלך, אז אחת משתיים. או שהוא מחלל את מלכותו, או שהוא מחלל את כהונתו, או שהוא נוהג בקנאות טהורה, ואז אוי ובוא איזה הנהגה מלכותית זאת, או שהוא מתרגל לפשרה ולבינוניות, וזו הנהגה טובה בעולם המעשי, אבל אוי ובוא איזה הדרכה מוסרית זאת. אין מושכים מלכים כהנים. אנחנו צריכים את שתי הרשויות האלה. זה נכון אגב גם במישור האישי, אני חושב שכל אחד צריך שיהיה גם בו עצמו, בחייו הפרטיים,
שני קולות כאלה, קול של מלך וקול של כהן. קול שישאף לתוהר מוסרי, וקול שידע להוריד אותו לקרקע המציאות שבו אנחנו צריכים להתפשר. אבל להתפשר ולזכור שזאת פשרה, ושאנחנו תמיד רוצים יותר. אם לא רוצים יותר, לא מתקדמים. זה נכון במישור הפרטי, זה נכון במישור הלאומי. ויש עוד דבר אחד שאני רוצה לומר, והוא שבהנהגת בני ישראל ב-40 שנה שהם היו במדבר, לכאורה המודל היה שונה. משה היה בעליל המלך, אהרון היה הכהן. מה התכונות של שניהם? תראו גמרא במסכת סנהדרין בדף ו', מקור מספר 13. משה היה אומר, ייקוב הדין את ההר. ייקוב הדין את ההר, זה אומר, אני הולך עם האמת ולא אכפת לי מה קורה. כן, יש פתגם כזה גם בלטינית, פיאט יוסטיציה את פריאט מונדוס. יעשה צדק ושהעולם יחרב. אמת. אבל אהרון אוהב שלום ורודף שלום ומשים שלום בין אדם לחברו. שנאמר, תורת אמת הייתה בפיו, ועולה לו נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור הלך איתי, ורבי משיב מאבון, כי שפתי כהן ישמרו דעת. הסוגיה במסכת סנהדרין שם עוסקת בשאלה האם פשרה היא דבר טוב או לא. בדיני ממונות, האם רצוי שדיין יציע לצדדים לעשות פשרה? והגמרא אומרת, זה ויכוח בין משה ואהרון. משה היה אומר, ייקוב הדין את העם, מה פתאום פשרה? בוא נראה מי צודק. בוא נראה מי טועה, מי דובר אמת, מי שקן. אבל אהרון אוהב שלום ורודף שלום. דרכו של אהרון מובילה אותנו דווקא כן להסכים לפשרה. על אהרון חז"ל מדייקים בכמה מקומות שזו הייתה דרכו. תראו במקור הבא בספרה, מניין שאהרון רודף שלום בישראל, שנאמר, ויראו כל העדה כי גבה אהרון, ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. ומשה אומר, ויבכו בני ישראל את משה. כשבכו על משה זה רק בני ישראל, רק הגברים, הבוגרים. אבל את אהרון כולם. מפני מה בכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל, ומשה לא בכו אלא בני ישראל ולא כל בית ישראל? שאהרון לא אמר לאיש ולא לאישה, סרחת. כלומר, פישלת. אבל משה מפני שהוכיחם, היה מדי פעם מוכיח אותם, נאמר בו, ויבכו בני ישראל את משה. כן, אנחנו רואים אפילו בחטא העגל. אהרון, העם דוחק אותו לפינה, והוא בסוף משתף עם העם פעולה אפילו בחטא העגל. משה הוא זה שלוקח את החרב, אומר מילה השם אליי. וכן הכתוב מפורש על ידי אהרון בקבלה. קבלה פה זה לא זוהר, זה ספרי הנביאים. בריתי הייתה איתו החיים והשלום. שהיה רודף שלום בישראל. אנחנו רואים באמת לכל אורך הנהגתם, משה אומר, אני לא איש דברים, יש לי בעיה בקומוניקציה עם עם ישראל. ואהרון איש דברים, דבר ידבר הוא. הוא איש של קומוניקציה, הוא יודע ללכת עם העם, הוא אוהב שלום ורודף שלום. הוא אוהב שלום אפילו אם זה בא על חשבון האמת. אנחנו מכירים את אגדת חז"ל הנפלאה על איך אהרון היה עושה שלום בין שני אנשים. הוא היה הולך לך, אתה יודע, חבר שלך כל כך מתבאס. מהמריבה שלכם, הוא יושב ובוכה ובוכה, כך היה אומר גם לשני, בסוף היה מקרב בינינו, שזה לא היה אמת צלולה. אבל משה, ייקוב הדין את ההר, משה איש של תקיפות, איש של תואר, עד סוף ימיו, היה לו בעיה בתקשורת עם בני ישראל, אנחנו רואים את זה אפילו בחטא האחרון, בחטא מי מריבה. ומה שמעניין שמודל ההנהגה הזה הפוך ממה שנקבע לדורות לעם ישראל. הרי אנחנו הראינו איך לדורות עולם, ההנהגה המעשית של המלך היא הנהגה של מתינות, לעומת ההנהגה הרוחנית של הכהן, שהיא הנהגה עזה של תקיפות. ולעומת זאת, במדבר זה היה אפוא. משה המלך היא של תוהר מוסרי, של אמת, היא כובע דין את ההר, ואהרון הכהן, המורה הרוחני, היא של שלום, היא של פשרה, היא שמוכן אפילו לעקם את האמת למען השלום. מה ההיגיון במבנה הזה? נכון, זה מאוד מסקרן. יש לי פה השערה. אני חושב שתקופת המדבר איננה תקופה נורמלית. זה תקופת החניכה של עם ישראל. זה הטירונות של עם ישראל במדבר. ותקופת המדבר מבטאת את הכניסה של עם ישראל לעבודת השם.
וזה איננו זמן רגיל, אלו אינם זמנים כתיקונם זמנים שגרתיים. בתקופת המדבר היה צריך להחדיר בעם ישראל קודם כל את המסירות להשם ותורתו. זה לא החיים הממשיים, זה בית ספר. הרי בני ישראל גם לא באמת היו צריכים אפילו להשיג אוכל. המן יורד להם, יש להם באר, כל צורכיהם מסופקים. כל המטרה של התקופה הזאת זה להפנים את הזיקה המיוחדת שיש לעם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. ובתקופה הייחודית הזאת ההנהגה מתהפכת. המלך שהוא מנהיג המעשי צריך להיות איש של טוהר מוסרי, כי זאת תקופה של הקניית ערכים, זאת תקופת החינוך הבסיסי של עם ישראל. וכדי לאזן אותו, אז דווקא הכהן, המורה הרוחני, מקבל את התפקיד השני, של המתינות, של האיזון, של השאיפה לשלום. וכל תקופת המדבר, אנחנו מוצאים את ההנהגה הזאת ההפוכה של משה ואהרון, עד שנכנסים לארץ, ולפני הכניסה לארץ, באמת התפקידים מתהפכים, ושוב פנחס, הקנאי, מקבל את תפקיד הכהונה, ויהושע, איש של מתינות, הוא זה שמקבל את תפקיד ההנהגה המעשית, כביכול המלך של בני ישראל. וגם שם, לאורך כל הדרך, אין די באדם אחד. אנחנו רוצים שני כוחות, ששני מיוצגים על ידי שני אנשים, שניהם נחוצים יחדיו במשותף להנהגה הלאומית שלנו. ואני חושב, שוב, זה אתגר גם לחיים הלאומיים וגם לחיים הפרטיים, לשמור גם על להט מוסרי, גם על מתינות מעשית, ואני מקווה ומאחל שנזכה לזה כולנו. אנחנו בזה מסיימים את הלימוד על ספר בראשית, אני חושב זה היה לי חוויה מיוחדת, אני תמיד באמת מאוד מאוד אוהב ללמד אתכם כאן, הרבה מכן קבועים כבר שנים רבות, בטח חלק מהקבועים גם נמצאים איתנו בזום, ואני רוצה להגיד, אבל בזום זה בסדר, אני שמח שכולם פה, אבל זה היה בשבילי שמחה מיוחדת לחזור לפגוש את כולכם כאן, עין בעין, אין תחליף למפגש הממשי הזה, אחרי שנה של הפסקה מאולצת, שכל כך הרבה מסגרות ושיעורים, וגם המסגרת הזאת נקטעו מאיתנו בשנה שעברה, אז זה שכולכם עשיתם את המאמץ המיוחד לבוא לכאן ולהיות נוכחים ממש בגופכם ולחדש את החברות המיוחדת שיש במסגרת השיעורים הללו, זה שימח אותי מאוד. אז תודה על הזכות הזאת, שיהיה לכם שבת שלום, תמשיכו בעזרת השם גם ללמוד טוב. תודה רבה, תודה רבה, שבת שלום.